I think I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three. You're too sweet for me. You're too sweet for me. I take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three. You're too sweet for me. בוקר טוב. בוקר טוב. אז הגיע לנו היום נייר משי חדש. את האמת להגיד לכם, אני חותכת אותו כי הוא גדול מדי. אז לפעמים אני משאירה אותו בחלקים גדולים, לפעמים בחלקים קטנים. אתם גם נרדמות? טוב, מי שנוהגת לעבודה, היא לא יכולה להירדם. אבל אתם גם נרדמות באוטובוס בדרך לעבודה ביום ראשון? יום. הנה. טוב, זה כבד. זה ממש כבד.